לא פחות ואם גדול גם. כבר בכדורסל עברנו, לזה שהנבחרת של הכדורסל שלנו מתחילה להתכונן למשחקי הכנה לקראת גביע אירופה. גיא גודס מאמן את הנבחרת, שחקנה של... וואי, שמעתי בדיחה, מה זה לא נעימה על גיא גודס? מה? הבן אדם היחידי שהקריירה שלו הייתה להשמין. שעשה קריירה מלהשמין. זה רשע. פשוט רשע. אבל כן, רשע. גיא גודס זה... גיא גודס, כן, הוא הפך להיות, תשמע, הפך להיות מאמן, הוא היה רכז גם טוב. הוא שחקן טוב. כן, הוא היה שחקן במכבי. כן. הוא גם מאמן טוב. הוא גם מאמן טוב. כן, הוא גם... כן. הוא מאמן טוב, הוא איש טוב, הוא דוגמה אישית, הוא תמיד מגיע חד, בן אדם מאוד מאוד רציני, יש לו את כל הרספקט ממני. ואגב, הנבחרת היא נבחרת אולי אחת הטובות אי פעם, אם לא הכי טובה אי פעם. עם כל הכבוד, עם מה שעבדיה היום מראה ב-NBA, אני חושב שאפילו קספי, הוא כבר עבר את הרמה של קספי. כן. כאילו, אחד המגנים הכי טובים בליגה, הוא סך הכל שחקן יעיל ותורם, והוא שחקן שאי אפשר להתעלם ממנו, הוא כבר, לדעתי גם אני לא בטוח שהוא שחקן ספסל. אני חושב ששחקן ספסל, אבל הוא עולה מוקדם מהספסל. אתה מבין מה אני אומר? כן, עומרי תמיד היה שחקן 9-10, במקרה הטוב, 8. כן, אז עבדיה הוא יותר 7. אפילו לפני, לדעתי. הוא מקבל 24 דקות למשחק, שחקנים פותחים היום מקבלים אזור ה-33, השחקנים המובילים של הקבוצה. זה יפה, זה שחקן 6-7, כן. כן. זה מאוד אז, אפילו. אז בוא נראה איך המשחקי הקדמה עוברים. יש להם משחקי הקדמה נגד מכללת אוברן, שצ'ארלס ברקלי יצא ממנה. ויש להם משחקי הכנה... כן, יש להם משחקי הכנה נגד גיאורגיה, ומשחקי הכנה נגד רומניה, ועוד מעט הם יפגשו גם את שוודיה, אז מעניין איך הרמה, איך זה באמת יתממש, איך זה יתגשם. נבחרת גיאורגיה, אני חושב שיש להם כמה משחקנים. הם גם חבר'ה טובים להוציא את גיא פניני. להוציא את גיא פניני, כן. זה אגב, משהו שאני רואה שגל מקל הוא חלק מהסגל הסופי. כן, זה חכם. מה? זה חכם. זה לא הכי חכם, הוא סובל מכדררת. וגם ג'יי כהן חלק מהסגל הסופי. כן. שהוא בן אדם שאין לו הגנה. לפי משהו. תשמע, אחד הדברים היחידים שגל מקל יכל לעשות ב-NBA זה למסור. אני חייב להגיד, אחד הדברים, כן, הוא עשה את זה. הוא היה אפילו לא רע לפרקים, הוא אפילו שיחק בדלאס. כן, מתחת לקרליל. כן, לפני, מה זה היה, 8 שנים, משהו כזה? אבל הוא לא, מבחינת שחקן הוא כאילו, אתה יודע. אני יודע, אבל... מכבי פלייטיקה, אבל אתה יודע. פאק, מתי הוא שיחק בדאלאס? היה לו חוזים קצרים. מאוד. כן, זה אפילו לא רשום בזה שלו, איך קוראים לזה שלו? לא רשום בוויקיפדיה? לא רשום בוויקיפדיה. לא בוויקיפדיה, בבסקטבול רפרנס. וואלה. מקל. לא, הנה, הוא שיחק. הנה, דאלאס וניו אורלינס. כן. מכבי חיפה, דאלאס, ניו אורלינס. ואז אחרי זה ניז'ני נובגרד. למה? אין אותו בבסקטבול רפרנס? ברור שיש אותו. כן. מקל פלייד with the Mavericks ב-2013 סאמר ליג and finished with averages of 9.7 points and 5 assists per game. תשמע, אני מת על האתר הזה, בסקטבול רפרנס. מת עליו. כן, זה...
כל סטטיסטיקה שאתה רוצה, שם. נכון? טוב, בסדר. אתה רוצה לעשות הקדמה לחלק הבא, או שעברנו על יותר מדי דברים? עברנו על דברים מהר מדי. יכול להיות שעברנו דברים מהר מדי, אבל אז מה? זה יכול להיות שיהיה לנו קצת פרק זה. קצת פרק מהיר, אבל תשמע, בואו קודם כל נעשה לייק, קומנט, שייר וסאבסקרייב לכל הפלטפורמות שלנו. זה פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט ומיקס קלאוד. האם שכחתי משהו? לא, לא נראה לי. אני כללת את כולם. בעזרת השם, בימינו אמן, אח שלי גיבור, ציפור דרור, קרן אור. סבבה. בוא נעשה... סבבה. בוא נעשה...